חבר רבותיי, נסיכים ונסיכות, אחוקים ואחוקיות. עידו, יש לי פיפי. אנחנו מזמינים אתכם לצאת איתנו למסע בארץ האגדות. זה ממש לוחץ הפיפי. אתה לא מבין שאני מנסה להעביר פה איזה מסר? שב בשקט. טוב טוב, מה אהבת עליי? קקים. תעצרו רגע, תביטו סביב, תיקחו נשימה עמוקה, זה לא אמור להכאיב. תיכנסו לתוך עצמכם, ואז תפקחו את עיניכם, ותנו חיבוק אוהב לחבר שמשמאלכם. מה עכשיו חיבוק? מה אתה גייס? תן להתקרחן, לרקוד. אי אפשר לעבוד איתך. 5 דקות תהיה בשקט, זה מה שאני מבקש ממך. זה ילד מכה. איפה הייתי? ביחד, תרימו את יד ימין גבוה באוויר, ואל תתעצבנו, אני פה רק כדי להסביר ש... עידו וצוקי עוד רגע עולים, ואיתם מסר שבא מבפנים. הם רק רצו לאחל לכם לחג הפורים. תהיו בריאים! אוף, אני רציתי להגיד את זה עם הקול המגניב שלי. נה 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 נה, לא אוהב אותה, אבל היא מאוהבת לי שאיש אותה. נה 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 נה, לא מכיר אותה, אבל היא מכירה אותי רק במיטה. נה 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 נה, לא אוהב אותה, אבל היא מאוהבת לי שאיש אותה. נה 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 נה, מה פשוט חולה עליי. אתם בראש שלי, אז שירו איתי. כי לא בא לי להיות נורמלי, לא תצליחו לחבות האש שלי. אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי, אז שירו איתי. שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנות זה הדור שלנו. במקום לנסות ולבלבל אותנו, שפו עכשיו לשקט או תשאירו איתנו. כולם עכשיו להסתכל עליי, אני לא מבקש, אני לא רשת ומתן אליי. להתנתן פה תורה לא עקור פעמיים, כולם בקרחנה לא רואים בעיניים. והיא סיפרה לי שאני ילד רע, כל היום הולך מכות בשכונה, אני אביא לך עכשיו נשיקה.